אנה קדושים, מקיבוץ כפר עזה. אני בת 64. יש לי 3 ילדים, כולם נשואים, יש להם ילדים. אני אלמנת פעולות איבה. ב9 למאי 2008 נהרג בעלי, הוא עבד בגינה ונפל פצמ"ר. בואו נגיד שאני האלמנה היחידה של פעולות איבה בכפר עזה, הייתי עד 7/10/23. תאמרי את שמו בבקשה. ג'ימי קדושים, הוא היה בן 47 כשהוא נהרג. זהו בעיקרון על עצמי ברגע זה. ב7/10, יותר נכון כמה ימים לפני, 2 הבנות שלי הגיעו אליי הביתה. יש לי 3 ילדים, אמרתי, הבן הבכור שלי שבוע קודם הוא היה אצלי, אז בערב חג הגיעו 2 הבנות שלי עם הבני זוג ועם הילדים, שהילדים, תינוק בן 1.5 וילדה בת 2.5 וכלב. והכל הייתה אווירה טובה, היה ערב חג, את יודעת, בישלנו והכל היה פשוט נהדר, והלכנו לישון, ובבוקר ב5:45, ב6:15 יותר נכון, אני התעוררתי, ומצאתי את הבת שלי בחוץ עם הבת שלה, כי היא התעוררה, היא גם הייתה בהיריון בחודש שישי, והיא יצאה איתה החוץ על הפרגולה לשבת איתה ככה באוויר הצח, ואז אני קמתי, ואז אמרתי לה, סתיו, תחזרי לישון, אני אהיה עם יולי, הבת שלה. אז היא באמת חזרה לישון, ואז יולי אומרת לי, סבתא, בואי נעשה קפה, ואמרתי לה, היה בסדר, ואז השיש היה קצת רטוב, אז ניגבתי אותו, כי רציתי שהיא תמיד אוהבת לשבת על השיש, כשאני מכינה קפה, ואז בזמן שאני מנקה את השיש, שמעתי רעש מוזר, ולא הבנתי מה זה הרעש הזה, אמרתי, מה זה עכשיו? אז אמרתי, מה זה עכשיו? ואז זה עבר כזה, וככה אני מנגבת את השיש, ואני אומרת ליולי, ופתאום שמעתי עוד פעם את הרעש הזה, ואני לא הצלחתי להבין מה זה הרעש הזה. ואז אמרתי לה, יולי, בואי נלך לראות בממד אם שקד ובר התעוררו, ובואי נראה אם סער התעורר, כי זה הבן שלהם. כי הרגשתי שעומד לקרוא משהו, הרגשתי. עוד לא היה צבע אדום, עוד לא היה כלום. אבל אני שמעתי רעשים מבחוץ, וזה קצת הטריד את מנוחתי. אז לקחתי אותה בידיים, ואני עוברת מהחדר של ההורים של הילדה, ואז אני אומרת להם, אמרו לי, מה קרה? אז אמרתי, לא יודעת, שמעתי רעשים מוזרים, ואז איך שגמרתי להגיד את המשפט, היה צבע אדום. אז הם קמו ישר, אני עוד הלכתי להביא משהו מהשולחן, כזה, הם התקדמו לממד, ואני הלכתי עם יולי. מה שלפני כן היה שהוצאתי את הכלב, יש לנו כלב, אז הוצאנו אותו החוצה שיעשה את הצרכים וזה. ותוך כדי שאנחנו בממד, אני אומרת לבת שלי, שקד, תשאר לי בחוץ. אז היא אומרת לי, אז אני אומרת לה, חכי, אנחנו צריכים לחכות קצת שיעבור הצבע האדום, ואז נוציא אותו, ואז נלך לקרוא לו. ואז היא אמרה לי, אמא, עזבי, אני אלך. אז אמרתי, בסדר, היא פתחה את הדלת, יש לי 2 כניסות. היא פתחה דלת אחת, קראה לו, הוא לא שמע אותה, אז היא יצאה עד אמצע הדשא, וקראה לו, עוד לא ידענו מה קורה. ואז הוא בא. הספקנו להיכנס לממ"ד שוב, ואני בינתיים אחריה, לוקחת את הטלפון שהשארתי אותו על השולחן, נועלת את הדלתות, נכנסים לממ"ד, ועוד צבע אדום, בלי הפסקה. ועכשיו לא רצינו להדליק את הטלוויזיה, כי לא רצינו הבנו שקרה משהו, ולא הבנו בדיוק מה, והתחילו פתאום להגיע הודעות בוואטסאפים. יש מחבלים בקיבוץ,
ואני אומרת את זה באנגלית, כדי הנכדה שלי לא תבין, והכל היה הכל בלגן, וכל אחד נותן הוראות אחד לשני, מה לעשות עם הידית של הממד, ואני כותבת, אבל אני לא מצליחה להרים את הידית של הממד. עכשיו, לרגע לא חשבתי להיעזר בחתנים שלי, כאילו זה היה נראה לי כזה לא הגיוני שקורה משהו וזה. ואולי זה חצי שעה אחרי זה, אנחנו מקבלים הודעה שאופיר ליפשטיין נהרג. מה? הכל מבולבל לי, הכל זה, ואנחנו מבקשים מיולי שהיא רוצה לצאת כל הזמן, אז אמרנו ליולי, אנחנו לא יכולים לצאת, יש בומים ואנחנו צריכים להיות במקום, והיא ישר הבינה. והיינו בסוג של כאוס כזה, ממש אני הפסקתי, לא היה לי אוויר, פתאום הרגשתי שאני נכנסת ללחץ, והבת שלי שקד, הצעירה יותר, אומרת לי, אמא תירגעי, יהיה בסדר, תירגעי, בואי תשבי פה, היא יושיבה אותי ככה על הספה, על המיטה, ואיך שהסדרתי את הנשימה וזה, כי אני רואה הודעות ומחברות שלי, אנה תרימי את הידית, ויש לי חברה שהיא אומרת לי, אנה תעני לי לטלפון, ואני אומרת לה בהודעות, אבל אני לא יכולה לענות לך לטלפון, יש פה מחבלים, אני חייבת להיות בשקט. והיא אומרת לי, טוב, אמרתי לה, הצלחתי להרים את הידית, כי החתן שלי הצליח להרים את הידית, ואז היא אומרת לי, טוב, אנה, עכשיו שהרים את הידית, נתפלל. ואז היא שולחת הודעה בקבוצה שהיא ובעלה ירויים, וזה לילי ורמי תמרי, הם החברים שלי הכי טובים, והם גרים לא רחוק ממני, ואני אומרת לה, לילי, בבקשה, לילי, תעני לי, מה ירו? והיא כותבת בכתב ג'יבריש כזה, כי היא כבר לא הצליחה לכתוב וזה, ובסביבות 11, הפסקת חשמל, בקושי יש לי סוללה, כל אחד ביקשתי מהילדים שלי שישמרו על הסוללה שלהם, אבל כולם היו בכאוס, בבלגן הזה שהיה, ואין חשמל, ואז הספקתי לצאת החוצה למלא בקבוקים, כי החדר שלי של הממד הוא די מוסתר בבית. כי לפני החדר שלי, של הממד, יש עוד חדר, והוא רחוק מהדלת כניסה, אבל ישר אחרי החדר השני יש את המקלחת. אז הספקתי למלא עוד בקבוקים של מים, כי יש לי תמי 4, ואם אין חשמל, התמי 4 לא יכול לעבוד. ואין לי בקבוקים במקרר, אני לא שומרת שם. אז התחלנו למלא בקבוקים שהיה לנו, בקבוקים כאלה שאנחנו יוצאים איתם בדרך כלל לטיולים וזה. והספקנו למלא, כי זה היה חשוב לי שיש לי בת שהיא מניקה, ויש לי בת בהיריון, ויש לי ילדה קטנה שצריכה, לא היה לנו אוכל, כלום לא היה לנו. אבל ככה עוברים השעות, ולשתי הבנות שלי גמרה הסוללה. ובגלל ההודעות שקיבלנו כל הזמן, אז היית צריך, וואי, זה היה בלגן, ביקשתי מחברים שלי לא להתקשר אליי, ביקשתי מהם לא לשלוח לי הודעות, אני צריכה לשמור על הסוללה וזה. בסופו של דבר גם הסוללה שלי הסתיימה. אבל זה הדבר הכי טוב שקרה לנו, כי פשוט לא היינו מודעים למה שקורה בחוץ. אבל שמענו הכל. הבית שלי נמצא בערך 50 מטר מהדור צעיר. ויש לי חלון במעבר, כשאמרתי לך שיש לי עוד חדר, יש לי חלון, קלפה כזאת שהיא נפתחת, ולא סגרתי אותה בהתחלה. ושמענו הכל. שמענו את העיריות, ושמענו הערכנו את העשן. ואי אפשר היה לפתוח את הדלת, ולא היה לנו אור, והיחיד שהיה לו 100% סוללה, זה החתן הצעיר שלי, כאילו הבעל של הבחורה, של הבת שלי הצעירה, והוא פשוט שם את הפנס של זה, שיהיה לנו קצת אור בחדר. ואז אני נזכרתי שיש לי בחדר שינה שלי, פנס כזה שמדליק שזה על סוללה. אמרתי, וואלה, עדיף זה, אני מעדיפה שהוא ישמור את הסוללה שלו. ואז אמרתי, טוב, אני יוצאת, ואני מודה ומתוודה
שבגלל שלא ידעתי מה קורה בחוץ, אמנם עשינו הכל בשקט מופתי, שפשוט אפילו לשירותים הלכתי. ממש, כי אמרתי לך, השירותים, וממש חשבתי, אמרתי להם, כל מי שיוצא לשירותים, היינו מלא אנשים בחדר, זה היה בלתי אפשרי לעשות צרכים שלנו בחדר. פשוט לשים נייר באסלה, וכל אחד מה שהוא עושה, ואז להוסיף עוד נייר. ואז לא להוריד את המים, בשום פנים באופן לא להוריד את המים. ממש זחלתי לכיוון החדר שינה בשביל לקחת את הפנס הזה, וזה באמת דלק, וגם יש לי בכל הבית מנורות חירום, אז זה לא היה לי חושך מוחלט, כי את יודעת שיש הפסקת חשמל, זה נדלק. וזה עשה לי סוג של אור כזה, מעומעם כזה בבית. עכשיו, כל הווילונות שלי, הבית שלי הוא מקום אסטרטגי ביותר. כאילו אמרתי, אם המחבלים רוצים להיכנס הביתה, אליי יבואו ראשונים. וכל החלונות, וכל הבית שלי זה חלונות. אז גם לא יכולתי לסגור את החלונות, כי אמרתי שאם מישהו עבר שם המחבלים וראה שזה פתוח, ופתאום הוא יעבור ויראה שזה סגור, יבינו שיש מישהו בבית. אנחנו עשינו את עצמנו כאילו אין אף אחד בבית. ובאמת, באמת, אני אמרתי לילדים שלי, יש לי, הבת שלי שקד, כל פעם שהיא הייתה מניקה את הילד שלה, אז היא הייתה אומרת, יש לי הרגשה טובה, ככה היא תמיד אמרה. אבא שלנו שומר עלינו מלמעלה, הוא לא ייתן שיקרה לנו משהו. הוא לא ייתן שיקרה לנו משהו, אני לא בלחץ. היא הורידה לנו, הילדה הצעירה הזאת, היא אומנם בת 32, אבל הילדה הצעירה הזאת הורידה לנו את כל המפלס של הלחץ שהיינו בו. היא כאילו שידרה לנו רוגע. היא עובדת סוציאלית, מן הסתם. אז היא אמרה לנו, אמא, תירגעי, לא, אני מבטיחה לך. זאת הבטחה שאני יכולה לקיים. ככה היא אמרה לי. אבא למעלה שומר עלינו, לא ייכנסו, אנחנו כבר נתנו מעצמנו, לא ייכנסו אלינו. את שומעת את הערבית מסביב, השכנים שלנו מהצד השני של הבית, את שומעת שנכנסים אליהם, את שומעת את הזעקות שלהם, את שומעת את החבר בדור צעיר, את שומעת הכל, למרות שהכל החדר אטום לחלוטין. אבל מבחינתנו, אני אמרתי לילדים שלי ולחתנים שלי, תשנו, אני צריכה את הכוחות שלכם, אחר כך אני ישבתי ליד הדלת ואמרתי שאם אני אשמע שהדלת נעולה, אבל יפרצו אותה, ויש עוד דלת להיכנס אליה, גם שמתי שם כיסאות, אז אני אדע שנכנסו אלינו. וזה פשוט היה 28 שעות היינו בממד, אבל אני מודה, איזה 10 פעמים יצאנו. אם זה ללכת למקרר בסחילה, ולהרים את היד ולקחת את הכלי של הקרח. יש לי מכונה שעושה קרח. וידעתי שמזה אני יכולה לשאוב עוד נוזלים, וידעתי ואצלי המקרר, הכל אצלי בקופסאות מסודר. ככה הוצאתי עגבניות שרי, מלפפונים, מה שיכולתי כדי לתת לילדים. זה היה בעיקר לקהלה לשתי הבנות שלי, אחד בהיריון ואחד מניקה. ולאט לאט היא מרגישה שנגמר לה החלב, שהיא מתייבשת. והילד הזה, הבן שלה, הוא על סמך החלב שלה. הוא בן 1.5 חודשים. ואני כמעט ולא שתיתי. היה לי, בגלל שאני סובלת בחוסר מגנזיום, אז אני שותה מי טוניק. זה הרופא המליץ לי. והיה לי את זה במקרר. וניסיתי לתת לכולם לשתות את זה, אבל אמרו לי, אמא, את זה את תשתי, כי אנחנו לא נשתה את זה. ובאמת, באמת, המלפפונים שיש בהם נוזלים, והשרי שהשפרצנו, בשביל להכניס נוזלים לגוף, ובעיקר למניקה. וזה היה פשוט, גם יולי שאלה אותי, סבתא, יש לך קרקר? כי היא יודעת שתמיד יש לי קרקר. עכשיו, בסוף החדר השני שאני יוצאת אליו,
מצד ימין יש מזווה. אז אמרתי, את יודעת מה, אני אביא לך קרקר. עכשיו, שמה בפרוזדור חושך מצרים, ואני יוצאת ככה בהזדחלות, פותחת את הדלת שלה, זה אצלי הכל מסודר, לא חורק כלום. מתחילה להוציא את הקרקרים, מצליחה להוציא פרי ראשה שקיבלתי בראש השנה, והשארתי את זה, את הילדים באים, ניתן להם לפרי ראשה. אנחנו לא יכולים לראות פרי ראשה היום. והכנסתי את זה לממד, והצלחנו לאכול משהו, את מבינה? אבל אני מהלחץ, שמה יקרה לילדים שלי משהו, ויש לי בן שיודע שעוד רגע הוא מאבד את כל המשפחה שלו. כל המשפחה שלו בבית הזה. זאת אומרת, אם קורה להם משהו, הוא לבד. והוא היה בלחץ אטומי, והבנתי שהוא, בדיעבד, הבנתי שהוא היה בתקשורת עם נירה שפק, שישמרו על הבית הזה, שהוא בטוח שבחדר הזה, בממד יש אנשים חיים ולא מתים, כי לא שמעו שום רעש. לפנות בוקר, ב6:30 בבוקר, החתן שלי התקשר לשיחת חירום למשטרת שדרות, והיא אומרת לו, אין לנו מה לעשות. לא, את חייבת לעזור לנו, לא, תתקשר ל-106, לא יודעת מה זה היה, ולא ענו לו שם, לא היה, יש לו שיחת חירום רק למשטרה. והוא חזר אליה, ואמר, רק תודיעי שיש משפחה שלמה בממד, ומשפחת קדושים, ואיכשהו זכרתי את המספר של הבית, ואני פשוט היה, זה היה האור הקטן הזה בקצה המנהרה, שעוד יכולים לבוא ולהציל אותנו. ובר, החתן שלי, בבוקר שראינו ששום דבר, אף אחד לא מגיע, הוא החליט לצאת, בסחילה כמובן, כי כל החלונות שלי בלי וילונות, ושמענו את היריות נכנסות לנו לתוך הבית, שמענו פק פק בלילה, ואני אחרי צוק איתן, שמתי חומר בחלונות, באה החברה ששמה לנו חומר בחלונות, שכשהחלון נפגע, אז הוא לא מתנפץ לרסיסים. אז את שומעת פק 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 בחלונות, ואני אומרת, אוי, ירו על הבית, אוי, ירו על הבית. ואני אומרת, אז הם קרובים. זה מחשבות שעולות לי בראש, שאני לא רוצה להגיד אותם בקול רם, כדי שלא להלחיץ את כולם בזה. באמת שמרתי על קור רוח, אבל כל המחשבות האלה רצו לי בראש. ולא ידעתי, כל הזמן חשבתי על החברה שלי, לא ידעתי באיזה מצב היא. ואז בסופו של דבר, איכשהו יוצא, פתאום אני שומעת רעש של חיילים, אני לא הייתי סגורה לזה אם זה חיילים, הוא בא לקרוא לי, בר אומר לי, אנה, אני שומע פה, אז אמרתי לו, לא, אל תפתח, תשאל, תבקש סיסמה. ואז שמענו דובדבן 13, אמרתי לו, כן, זה. פתחנו את הדלת, והם היו בהלם, שהם ראו כל כך הרבה אנשים יוצאים מהבית, הם היו בטוחים שאנחנו מתים. ואז הם אומרים, יש לכם דקה, אני אפילו בדקה הזאת לא הצלחתי לחשוב. כל מה שרציתי שהילדים שלי יצליחו לקחת את כל מה שיש להם, כל המטלטלים שלהם, שלא ישכחו כלום. ובזמן הזה שהיינו, חילקו אותנו לשתי דוידים כאלה, מכונית של צבא, שהיו שם מלא חיילים, עלינו אחד על השני, שזה היה פשוט היום ונורא, כלב וילד בן 2.5 חודשים, כלב מפוחד, כולו רועד, ואני מחלוק יצאתי, ואיכשהו מצאתי את הכפכפי נאות שלי בכניסה לבית. זה הדבר היחידי שלקחתי טלפון ומטען וזהו, שגם זה נפל לי בדרך. ואז שאלו אותי החיילים שם, יש לך טלפונים של אנשים ביישוב? אמרתי, יש לי של כולם, אבל אין לי סוללה. אז הם ישר הטעינו לי את הטלפון, שלחתי הודעה, מחלצים אותנו עכשיו, כל מי שזקוק לסיוע, לחילוץ, שישלח לי עם שם משפחה כדי שאני אדע מי זה וזה, ובזמן הזה הטלפון שלי מוטען. הנסיעה מהבית שלי עד אלונית,
קודם כל הגעתי לאלונית, לא ידעתי שאני בכלל, זה היה נראה לי נצח, כאילו נסעתי איזה שעה עכשיו. והגענו לאלונית, ואז הם עצרו אותי, אמרו לי, טוב, תני לנו כתובות, תני לנו מספרי טלפון. ואז ישבתי איתם, אמרתי, זה זקוק, ושלחתי להם, ואז ביקשתי מהם שישלחו מיקומים, נתתי מספר של אחד החיילים שם, שישלחו מיקומים, ורק אז שחררו אותי, ואז התפרקתי, הביאו לי בקבוק מים, כולי רועדת, לא הצלחתי לעמוד על הרגליים, והדבר הראשון שעשיתי, התקשרתי לבן שלי, ולהגיד שחילצו אותנו, ושקד הסתכלה עליי ואמרה לי, אמא, אבא שמר עלינו, זה לא סתם, היה לי הרגשה טובה, ואני בדרך כלל נלחצת מדברים, אבל זה פשוט, זה היה, ואז פגשתי אנשים מהקיבוץ, וחיבקו אותי, ובכי, ואנה, וכמה מתים, ואני אומרת, מה? אני יודעת על אופיר ליפשטיין רק, זה מה שאני שמעתי. והיא אומרת לי, אני לא רוצה להגיד לך, אמרתי לה, לא, תגידי לי, אני חייבת להיות בשליטה. והתחילה להגיד לי שמות שלה, וגם הזוג החברים האלה שלי. ודי, גם היא לא הצליחה להגיד את כולם, פשוט הייתי גבוהה. והבן שלי, זה מה שרציתי להרגיע אותו, באמת שאנחנו יצאנו, כי זה פשוט, זה היה באמת נס. זה היה נס שיצאנו, אני לא מאמינה עד היום. וכשאנשים שואלים אותי היום, איך את מרגישה, מה שלומך? אז אני תמיד אומרת, כל יום אני מודה לאלוהים שאני התעוררתי בבוקר. באמת, אני לא אומרת חרא, אני לא אומרת, סליחה על הביטוי, אני לא אומרת לא טוב, אני לא אומרת, המשפחה שלי באמת שרדה את התופת הזאת. זה באמת, היינו 28 שעות, ועוד התברר לנו שפעמיים באו לחלץ אותנו, רק שלא שמענו אותם. כי את יודעת שאם נגיד והיו נכנסים מחבלים, הרבה הרי ניסו לברוח מהחלון. אין סיכוי שזה היה קורה אצלנו, כי מאחורי החלון שלי יש בוגנביליה, שמכסה את כל החלון, ומי שיודע מה זה בוגנביליה, הכל קוצים. אז במקרה הזה ידעתי שגם מחבלים לא יבואו לי מהחלון. זה היה לכאן ולכאן. אבל לא נכנסו אלינו, אבל הבית שלי נראה כמו שדה קרב. כי נכנסו אחרי זה חיילים. וגם היו על הגג שלי. שמענו אותם, את המחבלים על הגג שלי. וגם היו חיילים על הגג שלנו, שאני לא יודעת אם את מכירה את הסיפור על 4 החבר'ה האלה, שאחד שוטר, אחד זה היה על זה בכאן 11, ופשוט זה היה מקום אסטרטגי, אמרתי לך, הבית שלי הוא במקום אסטרטגי, ובשיפוץ הגדול שעשינו, כל החלק החדש זה בטון, וגם הגג שלי ישר ויש מעקה כזה, אז פשוט היו שם צלפים, חיילים שפשוט צלפו על הזה. אבל הרבה סיפורים שמענו רק אחרי שיצאנו. והסתכלתי על הילדים שלי ואמרתי, טוב שלא ידענו. כי היינו נמצאים בחרדה, פחדתי על הבת שלי שהיא בהיריון. וכבר מהדרך שלחו הודעה לבנק החלב, וכן, פינו אותנו למשמר הנגב, והבן שלי כבר אמר לי, אמא, אל תעלי עם החבר'ה לקיבוץ, לשפעים, תחכי, אנחנו נבוא בשני רכבים, ומצאנו דירה בכפר ויתקין, אישה מקסימה שנתנה לנו את הבית, היינו שם חודש, ואחרי זה עברנו 3 חודשים בפרדס חנה, כל המשפחה. ויחד נשארתם? ויחד היינו, כי לא רצינו להיפרד כי ידענו שזה היה יכול לקרות. אבל אחרי 4 חודשים הבנו שכל אחד צריך למצוא. מה שלא ציינתי זה ש3 הילדים שלי גרים בצפון, גם הם מפונים. הם גרים בגליל העליון. אז גם הם מפונים. אז הם כל אחד בערך 20 דקות משפעים. אני מאוד רציתי לבוא לפה. לא רציתי לבוא לפה בהתחלה. כי לא רציתי להיות באבל הזה של כולם. זה לא פשוט היה.
כשהייתי באה לבקר, כבר לפני שהייתי פוגשת את האדם, שהייתי פוגשת אותו, הייתי צריכה לחשב בראש, רגע, הוא איבד מישהו מהמשפחה? כדי לא להיכנס, בחיבוק, ומה קורה? את יודעת, לשאול שאלות לא במקום. זה היה פשוט סיוט, כל מי שהיה פה. כאילו, את יודעת, כשהבעל שלי נהרג, אז כל הקיבוץ היה איתי. אני הייתי לבד. קיבלתי את כל הבמה האפשרית, כל במה אפשרית קיבלתי. הבעל שלי היה מאוד מפורסם, הוא היה צלם אווירי. עכשיו, כשנכנסו המחבלים מעזה לישראל, הם באו מצנחי חיפה, והבעל שלי היה אלוף הארץ במצנחי חיפה. וואו. ואני אומרת, הוא היה 14 בעולם. היו תחרות בעולם, והוא היה מספר 14 בעולם. מדהים. ופתאום לראות את המחבלים האלה, נכנסים לקיבוץ עם מצנחי חיפה. את יודעת מה זה עשה לנו? כאילו, אני לא רוצה שזה יהיה טראומה לילדים, שכל מה שהם זוכרים, כשהם כבר גדולים, שג'ימי היה מרחב וזורק סוכריות וכובעים, ובחגים, הוא היה עושה את החגים בקיבוץ. אז הוא היה מאוד מאוד מפורסם. בכל הארץ הוא מפורסם. כאילו, מה, את אשתו של ג'ימי, את אשתו של ג'ימי? זה היה גאווה כזה, הרגשתי. אז פתאום אלה באו, ויש מצפור שעשינו בכפר עזה, עם ג'ימי, עם המצנח, ממש ליד המגרש כדורגל, ושם הם נחתו לי. וואו. אז את מבינה מה לנו זה עושה? זה פשוט, ואני עכשיו, כשישבתי בחוץ, אמרתי להם, חבר'ה, אני לא רוצה שהמצנחי חיפה יהיה לכם קונוטציה שלילית. אני בכל זאת באתי מבית כזה שרק היו מצנחי חיפה. אז הם אמרו, כן, אנה, אנחנו לפחות זוכרים את הטוב, אבל מה שהילדים שלנו יזכרו כמצנחי חיפה, זה לא בדיוק הדבר הטוב שבסיפור. כמה שנים אתם בכפר עזה? אני 45 שנה בכפר עזה. אני הגעתי מגרעין נחל, ונשארנו, יש לנו כמה חבר'ה שנשארו, כולל הבחורה הזאת שנהרגה עם בעלה. נרצחה. היא ממש נרצחה. כל מי שהיה בכפר עזה נרצח. לא נהרג. את יודעת שכמה ימים אחרי שג'ימי נהרג, אז נהרגה עוד מישהי מקיבוץ גברעם. זה לא מועצה שלנו, אבל זה לא רחוק מאיתנו. וכשהלכנו להכין את המצבה לג'ימי, אז ראינו את המצבה שלה, והיה כתוב נרצחה. וזה היה לי קשה. אני אמרתי, לא, בקבר של ג'ימי לא יהיה כתוב נרצח. יהיה כתוב נהרג. הוא באמת נהרג מפגיעת פצמ"ר. אבל בסופו של דבר הוא נרצח. אבל זה נראה לי קשה לכתוב את זה על קבר. אז החלטנו שאנחנו לא כותבים את זה. אנה, אז את מגיעה לפה, מתי את מגיעה לכאן? לפני... אני הגעתי לפה לפני 3 שבועות. זה הכל, אוקיי. רק לפני 3 שבועות. ומה אני אגיד לך? אני מעסיקה את עצמי המון. אני עושה את הספורט שעשיתי כל הזמן. בבוקר מוקדם עושה הליכות, מגלה את המקום הזה. אני חיה בשמורת טבע. גם כפר עזה נמצאת בשמורת טבע, כשהכל בסדר. אבל פה זה ממש, וואי, זה תענוג לראות פתאום נוף חדש. יש כאן מקומות שלא הייתי באה אליהם אם לא הייתי, אבל לא, הייתי מוותרת על כל זה. ברור. לחזור בזמן ולדלג על התאריך המעצבן הזה, שהוא קשה והוא... אני לא מקנה באלה שנולדו ביום הזה. באמת, זה יום, אני בת גרעין, יש לנו קבוצה של חבר'ה, ואני זאת תמיד שמודיעה למישהו מולדת. ואמרתי, עוד כשהיינו אופטימיים, שלא תיארנו לעצמנו שיש מחבלים, אז אני כתבתי, טוב, רגע, ברגע של הפוגה, בוא נברך את לאה שיש לה יום הולדת. את יודעת, זה היה קטע. ופגשתי אותה בכל הלוויות, והיא אמרה לי, אנה, אני מחקתי תאריך הזה. אמרתי, טוב, תחגגי בתאריך עברי. כאילו, את יודעת, בכל זאת. אבל אני מטופלת. בהתחלה הלכתי למטפלת אישית, אבל
זה לא זה, כי אני כבר עברתי כבר את הקטע הזה של להיות מטופלת. 3 שנים הייתי מטופלת אחרי שג'ימי נהרג. ואני בקבוצת תמיכה, וזה יותר עוזר לי. וזה דרך מילים, דרך כתיבה. זה יותר, אני יותר מתחילה, זה לא קבוצה גדולה, אבל זה מה שעושה לי טוב. דרך יצירה. דרך כתיבה. כתיבה שלי, של כן. שירים, סיפורים. זה שירים, מילים, זה נקרא, קבוצה היא נקראת מילים. אנחנו מקריאים שירים, אנחנו מוציאים אנחנו מתחברים, אנחנו כביכול, לפי המילים של השיר, מחברים את הסיפור שלנו. וזה מה שעוזר לי, זה מה שעוזר לי. כל אחד בוחר איפה עוזר לו, באיזה מקום עוזר לו הזה. עכשיו, אם תשאלי אותי אם אני אחזור בעתיד לכפר עזה, מקדימה אותי. אני מאוד רוצה. אני לא יודעת מה הילדים שלי חושבים, אני יודעת שהם חושבים שלא, אבל גם הם בצפון, איפה שהם גרים על הגבול, הם לא חוזרים לשם. הם ימצאו, הם לא יעזבו את הגליל העליון, אבל הם לא... אני אומרת שיגיע הגשר, נחצה אותו. בינתיים, הבית שלי הוא לא ראוי למגורים, הוא יצטרכו לעשות לו שיפוץ גדול שם. אני לא יודעת מה יהיה. חזרת לשם מאז? הייתי פעמיים, אני חושבת שאני היחידה בכפר עזה שהייתי שבוע שעבר. שלא הייתי שם, כאילו כולם אומרים לי, אנה, תלכי, זה יעשה לך טוב, תלכי, זה יעשה לך טוב. לילה לפני אני לא ישנה, ואני מגיעה לשם, ביום הראשון זה היה, וואי, זה היה פחד אלוהים, הייתי עם הבת שלי, ממש ארזנו כמה דברים וברחנו משם. בפעם השנייה באתי לבד עם השכן שלי, שלצערי הבת שלו חטופה, ודורון שטיין ברכר, הוא תמיד עושה סיורים בקיבוץ וזה, אז הוא ממש צמוד אליי, בית ליד בית, ממש צמוד אליי. ואז באתי כבר ביותר רוגע. הייתי נקודתית, גם הסתובבתי קצת בקיבוץ, לראות את הזוועות, שזה באמת זוועות. אבל כשחזרתי לפה, הייתי בדיכאון. עד למחרת, כאילו, זה עשה לי לא טוב. אז אני לא יודעת אם אני אסע עוד פעם. כאילו, אין לי למה. זה קשה. זה לא פשוט לראות את הקיבוץ שלה. היפה הזה שהיה לנו. הלכתי למצפור לראות שהוא לא נפגע. איך מצאת אותו? במצב טוב. כי הם נחתו שם. פשוט לא להאמין. אני עדיין לא מאמינה שלא נכנסו אליי. מכל כל השורה של הבתים שלנו, זה או נרצחים, או נכנסו מחבלים. באמת נס. זה פשוט לא להאמין. זהו. זה הסיפור שלי. אנה, יש איזשהו משהו שחשוב לך, משהו נוסף שחשוב לך לומר, שחשוב לך שהוא ייזכר וישמר לדורות הבאים לשמוע? אולי איזשהו מסר? אני דווקא, מה שחשוב לי, אם כל הסיפור הזה שאני יושבת פה ומדברת על זה, יעשה משהו בעולם, שיבין שאנחנו לא עם כובש, שאנחנו רוצים לחיות בשלום עם כולם, שאני לא מבינה למה אני מרגישה שכאילו העולם נגדנו. הרי אם כל הסיפור הזה לא היה קורה מהצד של העזתים, שנכנסו אלינו וחרבו לנו את החיים, שום מלחמה לא הייתה עכשיו. נכון, יש טפטופים, אנחנו כבר יותר מ-20 שנה חיים על טפטופים ומבצעים והכל וזה, אבל רוב המבצעים התחילו בגללם. מה הם רוצים מאיתנו? אני לא מבינה. מה הם רוצים מאיתנו? רוצה לחיות בשלום, ברוגע, בשלווה. כשהיו אוטובוסים מתפוצצים בתל אביב, פחדתי לנסוע לתל אביב. הרגשתי שהמקום שלי הוא הכי בטוח. היום אני לא יודעת איפה המקום הבטוח בארץ שלי.
באמת, המדינה שלנו היא הפקר, היא שטח הפקר. איפה שאת הולכת, את מדמיינת שתכף תוקפים אותך. וזאת המדינה שלי, אני לא רוצה לעזוב אותה. נולדתי פה. הילדים שלי נולדו פה. והדבר הכי חשוב, שלא ישכחו את 7 באוקטובר. באוקטובר זה תאריך, זה תאריך חזק. אני רוצה לחיות את החיים שלי בלי להתנצל שאני חיה אותם. באמת, אני לא רוצה להתנצל. לא עשיתי רע לאף אחד, לא עשינו רע לאף אחד. זהו. אנחנו, הדבר שעוד חשוב לי זה שאני נמצאת פה, ואני רואה את האנשים, אני עדיין לא מעכלת את כל אלה שנרצחו לנו. רק כשאני הולכת בקיבוץ, אני מבינה. כשאתה פה, אתה חי בעולם אחר. וכשנחזור לגור בכפר עזה, אני יודעת הרבה שלא חוזרים, לפחות שאני יודעת שלא חוזרים. אז אני לא יודעת, נעבור בין הבתים, כבר היו בתים אחרים, אבל זה תמיד יזכיר. לא נוכל לשכוח את זה. אסור לשכוח את זה. לא נוכל ואסור לשכוח את זה. אבל אני מאוד מקווה שהילדים שלי יבינו שזה המקום שלי. אבל אני יודעת שאני הולכת להפסיד אותם. הם לא יבואו לבקר אותי בכפר עזה. אני צריך לנסוע אליהם. וככה זה נראה לי. כן. זה משהו שהם אומרים? שזה תחושה הם לא רוצים בכלל שאני אחשוב על הרעיון הזה לחזור לכפר עזה. אבל אני בגיל הזה לא יכולה עכשיו לשנות מקום, זה לא פשוט, כל החברים שלי. עכשיו אני גם אמרתי להם, בוא נראה לאן החברים שלי הקבועים, אם הם חוזרים, אז מה, זה החברים שלי, אני לא עכשיו אתחיל את החיים שלי במקום אחר, במקום זר. גם פה אני מרגישה בית, בגלל שאני יוצאת החוצה ואני רואה אנשים מוכרים. קשה לי, השינויים האלה. זהו. אבל את רואה את עתידך שם. אני רואה את עתידי שם. אולי בבוא העת, אם זה לא יקרה, אז את תדעי על זה. אני לא יכולה לשיר, יש לי גם הבעל שלי קבור שם. מורשת שלו. עצוב. זהו. אנה, אני מודה לך כל כך על השיתוף הכנה מאוד, ואני מתפללת שיום ביומו, אבל שתחזרי הביתה במהרה בתחושה של ביטחון. אמן, באמת אמן. ושתצליחי להשריש את הזיכרון של המצנחים עם ג'ימי, כן, לדורות הבאים. לגמרי. לגמרי. תודה. אין במה.